חבר'ה, אני צריך להראות לכם סרטון של בוב פגומו, ותודה שצפיתם בי. תודה. ונתקלתי בסרטון הזה. חבל שבוב לא קרנית לו את הזין. איך זה קרה? זה רק 5 שניות מהסרטון, איך זה הגיוני בכלל? זה אני מוציא. עכשיו אני רוצה להשמיע איזה זונה. איזה אוכל בולבולים שילך לאכול ציצי. רגע, אז מה הוא אוכל? תחליט כבר? ציצי. אוקיי. תסליחה לי גברתי הזינזונת, אבל כמה עולה לשעה? מי הפעיל שאמר את זה? אני פה. תסתכל על הטווס. תראה את הטווס. צ'אן. ככה? חבר שלה אתה לא רואה. 300? ויברטור? פלנקטון? צ'אן, תראה את הטווס. זה נכון, אתה הסרסור של הבית זונות הזה, יא זונה. מה נשמע ידידי, לא מוצא מהסחורה, פה ככה לא מפינים, דיברה, סיימתי עם גורדים. אוקיי, אני לא מבינה אבא שלו קונדום לא, אני לא רוצה זונה עם זין. אולי בולבול ירוק ומכוער כמוך נותן אותי זין, אבל אני לא עם חתיכת חרא מתרומם. וואי. את אמא שלך הבית פרוצה, את אמא שלך. זה קללות, ביי חבר'ה.